קוראים. ואביעד גליקמן, אתה מפרסם על אורח מפתיע שהשתתף בישיבת סיעה של עוצמה יהודית. תסביר. כן, מנכ"ל רשות העתיקות, תאגיד ממשלתי, שייך תחת משרד המורשת, שבראשו עומד השר עמיחי אליהו, מגיע ביום שני שעבר לישיבת סיעה של עוצמה יהודית. עכשיו צריך להבין, אסור לפקידים ממשלתיים להגיע, הנה איזר מעניין, אסור להגיע לישיבות סיעה בגלל שזה פוליטיזציה. אפילו למראית עין, אני לא יודע עכשיו, והם אומרים שם שהוא בא לתת סקירה על מה שרשות העתיקות עושה ביישובי העוטף. ונניח וזה נכון, עדיין, עם כל הכבוד לסיעת עוצמה יהודית, הוא לא צריך לתת להם, אסור לו לתת להם דין וחשבון, כי שוב אני אגיד, זה פוליטיזציה, יש לו שר, שהשר יכול לשאול אותו שאלות, ולהציג, השר יכול להציג, בישיבת סיעה. עכשיו זה מראה... רק שאני אעשה, זה פקיד פקיד ממשלתי בכיר, שמגיע לישיבת סיעה, ושוב, זה כמו, אני אתן לך הקבלה, זה כמו שעכשיו מנכ"ל משרד הביטחון התלוננו עד לפני שנייה וחצי על שלטון הפקידים. לישיבת סיעה, בדיוק, לישיבת סיעה של הליכוד. אז שוב אני אגיד, לפי הוראות התקשיר, זה אסור, מתחילים להגיד לי אם לא יודעים אסור או מותר, את יודעת מה התגובה של השר אליהו? לא, זה לא הייתה ישיבת סיעה, זה נערך בחדר סיעה עם חברי כנסת ושרים, אבל לא קוראים לזה ישיבת סיעה, שזה באמת קצת לעשות צחוק מהעבודה. אני רוצה להגיד גם מהארגון עמק שווה. זה ארגון שעובד הרבה עם רשות העתיקות ומכיר. הוא אומר שהפוליטיזציה של רשות העתיקות שהחלה לפני שנים רבות, הוא עשה בשנה האחרונה, ורשות העתיקות הפכה לכלי בידי שר כהניסט לקידום אידיאולוגיה ימנית משיחית. הממשלה הנוכחית בסיוע של מנהל הרשות מובילה מהלך הרסני שסופו בכך שארכיאולוגיה ישראלית תהפוך למבודדת ומוקצה בעולם. זו התגובה שלהם, ושוב, לפי הוראות התקשיר, אסור למנכ"ל של תאגיד ממשלתי או מנכ"ל ממשלתי להגיע לישיבות. אגב, הוא נתן תגובה, מנכ"ל רשות העתיקות? הוא טרם, אני משער שבהמשך, הוא קצת מתבחשש, שאמרתי לכם. התגובה הנכונה והיחידה שמתבקשת פה היא שיגיש את התפטרותו בהקדם האפשרי. הוא כמובן לא יעשה את זה כי הוא מקבל גיבוי מממשלה מושחתת, מתפיסת עולם שאומרת, המדינה זה אני, המשרדים האלה זה אנחנו, הם רכוש המפלגה, רכוש השר, רכוש הממשלה. זאת ההתנהלות, היא לא קורית רק שם, היא קורית גם במשרדים אחרים למרבה הצעה. אנחנו רואים מינויים הזויים, אנחנו רואים השתלטות על משאבים לאומיים בצורה שפשוט מעוררת עצב רב בעיני כל מי שמסתכל שם. יהיה הרבה זמן והרבה עבודה לשקם את ההרס שהממשלה הזו משאירה מאחוריה.